תן לגול. רגע, כל האצ'יקים. תמיר, בואי נצטלם, תמיר. תמיר, תעשה לי ילד. טוב, אחי. תצחקי רגע. אני לא יכולה, נזלת. מה נזלת? תגיד משהו מצחיק. את עולה מהבית. אני לא מבין מה. תמיר. ארי קושקה! Sorry, you're not BC-15, motherfucker. What the fuck? בואו נשים שירים. לא, מי אמר אני ולא קיבל שיביא לי את זה שלי? איפה קאדון בלאט? מוזיקה! מוזיקה בתחת. תגיד שלום. הלו. אוקיי. שלום. היי. שלום. שלום אדיר. זה וידאו. שלום. שלום. אני כיתה תמונה? כן, זה וואחשי.